בניין חדש למחלקה לביולוגיה ניסיונית במכון ויצמן הולך ונבנה, ובינתיים נמשכים המחקרים בבניין המכון עצמו. המחקר של מחלת הסרטן נעשה בעזרת שפנים ואכברים, בני גזעים מיוחדים, המתרבים בבתי גידול בכלובי פלסטיק מיוחדים. רק אתמול נולדו אכברונים אלה, תריסרים תריסרים נולדים הם יום יום בבית הגידול. בבעלי החיים הגדלים כאן יוצרים את גידולי הסרטן כדי למצוא את סוד המחלה, ורק אחר כך אפשר יהיה למצוא תרופה למחלה מסתורית זו. עובדי המחלקה עוסקים ביצירת סרטן אור על השפן. והנה ניסיון ליצירת סרטן בקיבת אכבר על ידי הזרקת חומרים כימיים יוצרי סרטן. זהו שלב ראשון ביצירת סרטן באור האכבר. שלב ב', ראשית ההתפתחות של גידול הסרטן. והנה שלב ג' במחלה, גידול ממאיר של סרטן אור. אך אצל האכברים מתפתחת המחלה לעתים קרובות באופן טבעי, כמו אצל האדם. הנה סרטן החזה שהתפתח טבעית. במעבדה חדישה חותכים רקמות מגידולי הסרטן לבחינות מיקרוסקופיות. גם מעבדה כימית משרתת את מחקר הסרטן. מחלת הסרטן אינה נגרמת על ידי בקטריה או אינפקציה אחרת, אלא עקב שינוי פתאומי ומוזר של תאים נורמליים לתאים סרטניים, ותאים אלה גדלים ומתרבים. ראש המחלקה למחקר ניסיוני של הסרטן, דוקטור ברנבלום, בוחן במיקרוסקופ את רקמות המחלה. הרקמות הנגועות בסרטן מאורו של עכבר אינן שונות מרקמות אורו של אדם הנגוע במחלה. והנה הרקמה הסרטנית כפי שהיא נראית במיקרוסקופ. כך משתתפת ישראל במחקר להסרת הלות ממסתרי מחלת הסרטן הנערך בכל ארצות התרבות.